כפר הנוער כדורי חרט על דגלו את הערך מצוינות בחברה רב תרבותית. ברוב שנותיי הבוגרות אני מחנכת ומנהלת בבית הספר בכפר הנוער כדורי. במקום המיוחד הזה, שבו מתחנכים ולומדים תלמידי פנימייה ותלמידי אזור מארבע רשויות שונות, מתרבויות ודתות שונות, כאן עוצבה משנתי החינוכית. לחנך את כל הבאים בשערי הכפר למעורבות, לגלות רגישות חברתית כלפי הנעשה סביבם, לרצות ולהאמין ביכולתם לשנות, ובעיקר לעשות מעשה. מוטי מטיסים? כן. אנחנו הולכים עכשיו להרים את הרחפן כתרגול ראשון. המעורבות החברתית בבית הספר קושרת את כל המורים והתלמידים לעשייה משותפת למען הזולת בכל המעגלים. משכבה זין ועד שכבה י"ב משתתפים התלמידים והמורים בפרויקטים חברתיים שיש בהם חינוך לדו-קיום, קבלת האחר, נתינה לחלשים ולבעלי צרכים מיוחדים. בפרויקט הרחפנים מתנסים בעשייה משותפת של תכנון, בנייה והטסת רחפנים תלמידים מכדורי מבית הספר התיכון בדבוריה ותלמידים מבית הספר רוטמן לבעלי צרכים מיוחדים. הערך המוסף הוא תקווה ישראלית בחינוך לחיים של שותפות.